וזה סרטון מיוחד למאיה בגלל הצבעים והיופי והכל. מה? מאיה מהמאיה. מאיה מהמאיה, כן. רק שהם כותבים את זה, טוב, הם כותבים את זה, הם לא כותבים את זה בעברית, זהו. מן הסתם, בכל אופן, מאיה זה בשבילך. תראי איזה צבעים, איזה יופי. צ'צ'ן, סליחה, צ'צ'ניצה. מלא תיירים, מלא דוכנים, מלא מלכודות תיירים, אבל יופי של צבעים. וורד, זה גם בשבילך. צ'צ'ניצה. אני הולך לצלם מהצד השני. יופי של צבעים.